עמד פה שר המשפטים ואמר: איך אתם מעיזים להתעסק במשהו אחר חוץ מקורונה? כי אתה, נפתלי בנט, אומר לו: לא פרנסה, לא מעניין. ואני שואל את עצמי, כמה אתם מתעסקים בקורונה? תגידו, איך אתה לא מתבייש לומר את זה? אתם 80 יום בממשלה. ב-80 יום בממשלה, אני בא עכשיו מסיור חנויות בירושלים, בחור שנקרא א', בסדר? בעל עסק יודאיקה, הוא גמור, הוא גמור. זה כל, אדם בן 75, מזה הוא חי, מזה הוא משלם את השכר דירה, מזה הוא קונה את הלחם, הוא גמור. מה עשיתם ב-80 יום? כמה אתם שיניתם את מספר הבדיקות ב-70 יום? כלום! הבאתי את מה הריטג' עוד אצלי, לא עשיתם כלום! מה עשיתם בחקירות אפידמיולוגיות? כלום! מה עשיתם בתו סגול למען הטיסות? כלום! עד הרגע הזה, דוכן פלאפל של 2 מטר מותר לו אותו דבר כמו מסעדה של 300 מטר. תגידו, אתם מטורפים? מה עשיתם? מה עשיתם? אתם הורסים את החיים של מיליוני אזרחי מדינת ישראל. אתם הורגים אותם. אתם הורגים אותם מבפנים. בחוץ, בחוץ, עומדים פה אלפי עובדי קרב. כל הארגונים, כל העמותות קורסות. כנפיים של קרמבו קורסת. ילדים עם מוגבלויות לא מקבלים פתרונות כי אתם רבים ביניכם. תגידו, אתם השתגעתם? מה עוד אני צריך לעשות? מה עוד אני צריך לעשות? אלוהים ישמור. קרן קרב שמטפל בחוגים בפריפריה. הילה שמטפל בנוער בסיכון. ארגון אחריי שמציל חיים. ואתם לא עושים כלום. איך עוד לא העברתם להם כסף? אתם 80 יום בממשלה. אתם צריכים לעבוד, תקשיבו טוב, גם קראי, אתה דתי, לעבוד, תקשיב. שר המשפטים, יומם ולילה, כשאני הייתי שר ביטחון, עבדתי בשבת. חיללתי שבת, כי זה פיקוח נפש. זה פיקוח נפש. אנשים מתים. מה אתם עושים? אתם השתגעתם? תתפסו את עצמכם בידיים, תבינו שיש לנו עם שהולך ומת, ושלא תעזו להאשים אף אחד אחר. תתחילו לעבוד, אחרת לא יישאר לנו עם, לא תישאר לנו מדינה. תודה רבה, חבר הכנסת נפתלי בנט.